תכף הילד החמוד יקם מהנדנדה, ויעבור לנדנדה של הגדולים, ולתינוקות הקטנים הוא ייתן את הנדנדה הזאת. נכון, אסתרי? אתה מוכן לתת לילדה החמודה? לא. למה לא? אתה התור שלי. טוב חמוד, אתה כבר הרבה זמן על הנדנדה, עכשיו תחלוק ותקום. לא בא לי. עוד שנייה הוא נותן לנו את הנדנדה חמודה. היא כל כך קטנה והיא כל כך רוצה, שהיא כבר לא יודעת מה לעשות. לא רוצה. מה זה לא רוצה? אמרת שאתה מתנדנד עוד כמה רגעים, שאתה תפסת, נתנו לך עוד כמה רגעים, ועכשיו קדימה, תרד. לא בא לי, רק עכשיו באתי לפה. איזה רק עכשיו באת? אני כבר 10 דקות עומדת כאן עם הילדה לידיים, שוקלת 8 קילו, קום כבר. הנדנדה שלי, זה הנדנדה שלי. איזה נדנדה שלך? אתה יודע שזה גן ציבורי, נכון? הולכים מפה, זה הנדנדה שלי. אוי, תראה, עכשיו היא בוכה בגללך. לא, לא נורא, אסתרי, לא נורא, אל תבכי. אל תבכי. קום! קום! לא רוצה. אתה ילד לא חמוד בכלל, אתה יודע את זה? אני כן חמוד. אתה לא חמוד. אני מאוד חמוד. אתה לא חמוד, אתה לא ילד חמוד, אתה ילד מעצבן. את אישה רעה. איך אתה מדבר אליי? קום מהנדנדה! לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. יופי, כבר ילדה בוכה. זה ילד מעצבן. הנה, מאמי של אמא.